אני רוצה לישון, כתבה ריקי זקן. לישון, לישון, אני רוצה לישון. כשנגמר לו היום, השמש אומרת שלום. כוכב מנצנץ לו, מנצנץ לו כוכב. ועיניי נעצמות לאט לאט. לישון, לישון, אני רוצה לישון. להשכיב לידי את הדובון, וביחד בשמיכי להתכסות. להקשיב לקולה הרך של אמא. להרגיש נשיקת לילה טוב של אבא. ולישון. אור קטן, הירח כבר כאן. כוכבים מנצנצים ברוב מלכותם, בכיפת השמיים. נעצמות לי העיניים. לישון, לישון, אני רוצה לישון. לילה טוב לגיבורי העל ולמכוניות המרוץ. לילה טוב לקוביות ולבובות. לילה טוב, נעצמות לי העיניים. נשיקה אחרונה לפני השינה. שיהיה ליל מנוחה.